בסוג ראשון לא מקנה זכויות יוצרים. בשקף אני הצגתי כמה דוגמאות למה הם השימושים ביצירה שמצריכים או עשויים להצריך רשות מבעל הזכויות. אחד מהדברים שמוקנים לבעל הזכויות זה פרסום ראשון. זאת אומרת, אתה רוצה להעתיק משהו, אתה צריך לבקש רשות או שיש משהו אחר. אתה רוצה לפרסם יצירה פעם ראשונה, זה לא אומר שאתה הופך להיות בעל הזכויות, זה אומר שזו פעולה שהיא חלק מאגד הזכויות הזה שמוענק לבעל זכויות היוצרים, ויש כאן איזה אלמנט שמצריך שימת לב מיוחדת, לפעמים גם בפרטיות, אבל גם בהקשר של זכויות יוצרים, יש כאן עוד אלמנט שהוא בדרך כלל, בוא נגיד ככה, הוא לאו דווקא אלמנט מקל, אוקיי? יש פסיקה היום גם על שימוש הוגן לגבי חומרים שלא פורסמו, בישראל הפסיקה מאוד דלה, אנחנו בונים הרבה על הפסיקה בארצות הברית, ובסוף בטח נגיע אנחנו או מישהו אחר לבית משפט עליון, ואז נראה.